המלחמה הזאת גרמה לי להרגיש עוד פעם כילדה קטנה מפוחדת. לא רציתי שאף אחד ירגיש כמו שאני הרגשתי וכמו שהילדים בעוטף בטח הרגישו. פרויקט תגובה באהבה הוא פרויקט שעוזר לילדים שהם צריכים לעזוב את הבתים שלהם בלי כלום בגלל המלחמה, למצוא בובה כמה שיותר דומה לבובה האהובה שלהם שהם שאו מאחור. מישהו שמבקש בובה ספציפית באתר, רואים איפה מי שרוצה לקבל אגר ואיפה מי שבורא אגר. לרוב זה עובר מיד ליד עד שזה מגיע. נגיד הכלב ים, נכון? זה הגיע מחול לארץ. אל תשכח להביא לאישה שם שתביא את זה לילד לילדים מנירוס. זה כמו משהו שיש לך, שהוא מרגיש כמו הבית. כל אחד היה את הדבר הזה שעוזר לו. אני אהבתי מאוד לקרוא את הסיפור בדור המון, ושם יש לה ארנב ורוד, אז קראתי לו ארנב לבן. הוא איתי מאז שנולדתי, כאילו הרגשה של בית, של בטוח. אז אני חושבת שזה מה שעוזר לילדים. אוטוטו, מגיעים ליד. אם אתם מכירים ילד או ילדה שאולי יהיו זקוקים לזה, בבקשה תשלחו לנו פרטים של איש קשר ואת התמונה של הבובה על האימייל שמופיע על המסך. Vaya folclórico, voy a disculpar la tardanza y los dolores de cabeza, ¿sabes? Agradezco tu paciencia y esta gran oportunidad. Dile, ya.